מה קורה חברים וחברות וברוכים הבאים לעוד פתיחת חבילה. הפעם אני גם לא יודע מה קיבלתי ואני רוצה לפתוח את זה איתכם ביחד. אז בלי יותר מדי דיבורים בואו נתחיל ונראה מה קיבלנו כאן. בואו נראה מה יש לנו כאן. אוקיי, קיבלתי סטרימר של מיניקס מדגם נאו U1. בואו נראה את המפרט הטכני שלו. קודם כל כאן רשום שיש לו מעבד קוואד קור 64 ביט עם מערכת אנדרואיד מותקנת עליו. הוא תומך בווידאו של 4K שזה מעולה, זה אומר שיש לו מעבד חזק ויש לו זיכרון רם גדול. בואו נראה מה הולך כאן. אז המעבד שלו זה של ARM קורטקס A53 קוואד קור. המאיץ הגרפי שלו זה של מלי 450, זיכרון רם 2 ג'יגאבייט מסוג DDR3 וזיכרון אחסון 16 ג'יגאבייט. בואו נראה מה האריזה מכילה. אז יש בפנים שלט, יש כאן אנטנה דואל בנד, כנראה שזה משדר בווי-פיי גם ב-2.4 ג'יגאהרץ וגם ב-5 ג'יגאהרץ, בשתי התדרים האלה. 5 ג'יגאהרץ זה התדר היותר פנוי, כי ב-2.4 יש את כל הטלפונים האלחוטיים, מיקרוגל וכולי, אז יוצר רעשים והתנתקויות בווי-פיי, אבל זה לא לכאן, נדבר על זה בהזדמנות אחרת. שנאי 5 וולט 3 אמפר וכבל HDMI, כבל מיקרו USB וכבל OTG. בואו נפתח, נראה מה הולך לנו בפנים. אוקיי, מוכנים? איפה התופים? הנה התופים, בואו נפתח. וואו, בואו נראה את החתיך הזה שנמצא כאן בפנים, נוציא אותו מהאריזה שלו. אוקיי, כמו שאתם רואים יש כאן סטרימר של מיניקס. כאן יש הברגה לאנטנת וי-פיי, כמו שאמרנו מקודם, 2.4 ג'יגהרץ ו-5 ג'יגהרץ, שני תדרים. החיבורים שיש לנו כאן, פאוור להפעיל ולכבות את המכשיר עצמו, שלושה חיבורי USB, חיבור OTG ו-TF card, כרטיס זיכרון. כאן יש לנו מין נעילה שאני עדיין לא יודע מה היא. יש כאן חיבור לאוזניות, חיבור למיקרופון, חיבור HDMI, חיבור לסאונד אופטי, כניסה לכבל רשת שזה מעולה, אם הווי-פיי לא עובד טוב או מתנתק תוכלו תמיד לשים כבל רשת, והכניסה לשנאי. בואו נראה מה עוד קיבלנו באריזה. אוקיי, יש כאן הוראות הפעלה, לקרוא חברים, תקראו את הוראות הפעלה. בואו נמשיך, נראה מה עוד יש כאן. יש כאן שלט של מיניקס, כפתור, כיבוי והדלקה, לחצן השתק, הגברת ווליום, הנמכת ווליום וכולי וכולי. יש לנו כאן את האנטנה שמתברגת לכאן. דרך אגב, הסטרימר הזה עולה בערך $120 אם אני לא טועה. זה סטרימר איכותי חברים, זה לא כל הסטרימרים האלה ב-$20-$30 שהם לא חזקים להריץ כל מיני אפליקציות ותוכנות שדורשות כוח עיבוד חזק. סטרימר מאוד טוב ואיכותי. כאן יש לנו את הקבלים של ה-USB, OTG. כאן יש את השנאי, השנאי הוא במתח של... נראה, נצליח לראות, נראה, בוא נפתח את זה. נראה מה המתח והזרם שהסטרימר הזה דורש. אוקיי, אז השנאי הזה מספק 5 וולט ו-3000 מילי אמפר, שזה 3 אמפר. אל תחברו שנאי אחר, בסדר? תעשו טובה, כי אתם יכולים לשרוף את הסטרימר ולהזיק לו. זה המתחים והזרמים שהוא צורך, 5 וולט ו-3000 מילי אמפר. וכאן גם פינקו אותנו בכבל HDMI, שנראה די איכותי, כן, נראה בסדר. אז זהו חברים, עד כאן להפעם הפתיחת קופסה של הנאו U1. אני מקווה מאוד שנהניתם ולמדתם עוד דברים חדשים. תרשמו לי בתגובות מה דעתכם על הסטרימר הזה ועל הפתיחת קופסה. אל תשכחו לתת לייק לסרטון, הרשמו לערוץ כמנויים, תלחצו על הפעמון ונתראה בסקירה הבאה.